כחבר ועדת ההיגוי של האירוע הזה, הקצו לי 15 דקות, ואני אעמוד בדיוק בזמן שהוקצה לי. אני חושב שזה כבודו של הציבור ושל האירוע, שאנשים יעמדו בזמן שנתבקשו. מתוך 15 הדקות שיש לי, אני מקצה 2.5 דקות להשמעה. זה הרבה, אבל נראה לי שזה חשוב. נושא הרצאתי הוא תחייתן של שירת ימי הביניים והפיוט הקדום במוזיקה הישראלית העכשווית, ופרופסור בדיה כבר הרימה לי להנחתה כמה וכמה נקודות. מכל מקום הייתי רוצה להתחיל, ברשותכם, בקטע של 1.5 דקות, אנא בכוח של עובדיה חממה. מגינה, לא המילים כמובן. הבנו את העיקרון. חבל, אני יודע, זה ברברי. קודם כל, מי היה מאמין ששיר כזה, שיר מיסטי, שמופיע בסידורי התפילה בהקשרים אלה ואחרים בעדות שונות, ואופיו התכני ידוע, היה מחכב במצעדי פזמונים, גם בגלי צהל, לא שנה אחת ולא שנתיים. איפה היה, יכולנו להאמין בכלל שצירות כגון אלה יפרצו אל מעבר למסגרת המצומצמת של בית הכנסת, או של המסורת הדתית, אל הציבוריות הרחבה כולה. וזה רק חלק קטן מפריצה אדירה של שירת ימי הביניים, שירתם של רבי אברהם אבן עזרא או שמואל אבן גבירול, ויצירות אחרות שעד זמן מסוים היו מוגבלות, כפי ששמענו, גם לעולם המזרחי וגם לעולם המסורתי דתי, ולפתע הם בפי כל במוזיקה הישראלית. ודאי גם יואב קוטר אחר הצהריים ירחיב בדברים, אבל אני רוצה לדבר על התחייה הזו, לתת לה, להדגים אותה ולומר מילה וחצי לפי הבנתי מה עומד מאחורי המפעל הגדול הזה. הפריצה הגדולה הזאת מוכחת בכמה דרכים. קודם כל, אולי אתם יודעים על אתר האינטרנט הזמנה לפיוט, שנוסד בשנת 2005, ומרכז בתוכו מידע על כ-800 פיוטים, ועד היום הזה יש בו כקרוב למיליון כניסות בשנה. כמיליון כניסות בשנה אל האתר הזה מכל רחבי העולם, אנשים שמבקשים לקבל מידע על פיוטים, לשמוע אותם, להשמיע אותם, להקליט פיוטים נוספים ששמעו מבית אבא וכל כיוצא בזה, כמות אדירה בלתי נתפסת של פעילות. ארגון קהילות שרות. אגב, ההזמנה לפיוט נולד ב-2005. קהילות שרות ב-2002. זה קבוצות לימוד שנפגשות באופן קבוע, אחת לשבוע או שבועיים, כדי ללמוד פיוטים מפי פייטנים, רובם באמת פליטי במרכאות מבתי הכנסת, פייטנים של ממש, המלמדים פיוטים לציבור מגוון, גברים ונשים דתיים וכאלה שהם אינם דתיים, הופעות ברחבי הארץ, חוגים בבתי ספר, מקהלה שרצה ומנגנת בכל מקום. פרויקט ידידי השכחת, שנאמר עליו מילה, של בית הלל, שגם הוא הפיץ את תורת הפיוט לאלפי סטודנטים במרחבי האוניברסיטאות מאז שנת 2005, והיה פעיל עד 212, ולרק 3 דוגמאות, הזמנה לפיוט, קהילות שרות, ידידי השכחת, שלמען הגילוי הנאות אומר שרובם הונעו ומומנו על ידי קרן אביחי, יש לי גם הכבוד להיות יועץ אקדמי שלה, ואני חושב שזה אחד הדברים הברוכים שעשתה הקרן בין שאר הדברים. כל הדוגמאות האלה הם מה שאתמול ידידי יגאל צלמונה, משפט שתפס אותי ביופיו, הוא דוגמה לזיכרון יהודי ארוך שמשתלב עם זיכרון ישראלי קצר.
כי הפיוטים האלה הם ארוכי ימים, חלקם באמת חוזרים למאות רבות של שנים אחורנית, ולזה נוסיף גם את פסטיבל האוד, מי שמכיר אותו, מאז שנת 2000, את פסטיבל הפיוט של אביחי, מאז שנת 2008, את התזמורת האנדלוסית, שנולדה כבר בשנת 1994, ואף זכתה בפרס ישראל, לכן כן התגלגלה גלגולים שונים, אבל עדיין תרומתה לתחיית הפיוט גדולה. ומה נעשה עם אירועים חד פעמים או אחרים שעשו רושם גדול ליצירה הישראלית, כמו יהודה הלוי, פינת אבן גבירול בזמנו, ואדומי השפתות, יצירות שבהם הופיעו הזמרים שבשורה הראשונה מחשיריתית שאתמול פגשנו, ואהוד בנאי ואתי אנקרי, ברי סחרוף, ראה מוכיח ורבים רבים אחרים, אני מתנצל בפניהם שאני לא מזכיר אותו, תוכניות בטלוויזיה החינוכית, סדרת תוכניות על הפיוט, השמעות חוזרות ונשנות של פיוטים כגון אלה בכל גלי היתר, בכל התחנות, ולא רק בנישות של הזמר המזרחי או הפרקי חזנות כבקשתך, שגם אני זוכר אותו מילדותי, שבת בצהריים, רבע לאחת אני חושב, כן, רבע לשתיים, או אין ספק, שיבון לבית המקדש, כך זה התחיל, אל תדחפו אותי לזה, תקליטורים, הרצאות, שבתות עיון, באושר בלתי נדלה. והשאלה שאני רוצה לשאול היא, מה עומד מאחורי הגל הגדול הזה, והאם אפשר להניח שמדובר פה בטרנד, היינו דבר שישקע לאט לאט, לאחר שנעבור עוד עשור של שנים ונגיע לימין סובה, והדברים יתחלפו בטרנד חדש, מי יודע מה יהיה אופיו. אני חושב שלגבי השאלה הראשונה, מה עומד מאחורי הדברים האלה, זה חלק מאותה תנועה שרובכם מכירים אותה, של אותה התחדשות יהודית, זה מונח די מקובל להגדיר מגוון תופעות תרבותיות ישראליות שמבקשות לחזור אל המסורת בלי הצורך לחבוש כיפה מצבע זה או מצבע אחר, ולעסוק במקורות באופן ידידותי יותר ובלתי מאיים. מדובר פה בבתי מדרש פלורליסטים למיניהם, כמו אלמה ובינה ואלול, על ספרים שפונים לציבורים רחבים ומצליחים מעבר למסגרות, כמו סדרת חכמים של ידידי ומורי הרב בני וספרים נוספים, את תערוכות אומנות שחוזרות שוב אל מסורות יהודיות וציבור רחב נועל, משרד החינוך שהכניס את תוכנית מורשת ישראל, שאפשר לבקר אותה מהרבה בחינות, אך גם לשבח אותה מהרבה בחינות, שוב חזרה אל המקורות, דרך הוראה לילדינו, תוכניות טלוויזיה וכל כיוצא בזה, גל אדיר של חזרה אל מקורות קדומים, שיש לברך עליו כמובן, וייתכן שהעניין הפיוט הוא חלק מתוך זה, ולכך מסכימים כל מי שדיברתי איתו על הנושא, בין אם זה חוקרים, המשך במבצעים, כולל מיכה שיטרית עוד אתמול בבוקר, המארגנים, מנהלי תוכניות מערכות תרבות למיניהם, שזה חלק מן הגל שיש לקוות שהוא ימשיך ויסתער הלאה ולא יחזור לרדידותו. אם זו הסיבה העיקרית, ולדתי זה לא הסיבה העיקרית, אם זו הסיבה העיקרית, צריך לקוות שהדבר הזה יימשך, ובתנאי, וכך אני באמת מאמין ובכל מסגרת מנסה לטעון, שלא נשכח את המילים. כי עם כל הכבוד לשיר הנפלא ששמענו, כמה מהציבור שמזמזם את אנה בכוח, יודע מה פירוש המילים, אנה בכוח גדולת ימינך תתיר צרורה. מה זה הצרה הזאת שצריך לצרצר אותה, כל דבר אחר. אני שואל אנשים, לא כך מעניין, הם שרים את זה ברגישות גדולה, בדביקות אדירה, הבנת מה שרת? זה לא בדיוק חשוב. פה אני רואה בעיה מסוימת. צריך לחזור, וזה במסגרות שיש לי מה לומר, אני מנסה לומר, ובכל מקום אחר, לחזור גם לתחלים. לנסות להבין את היצירה, מי הכותב, מה הרקע ההיסטורי, מה הרקע הביוגרפי, מה תפקידה של היצירה. ולדעתי פה במקום הזה לא נעשית עבודה מספקת, וצריך לעבוד יותר על הדברים האלה, כדי שהם ייקלטו בקליטה מלאה הרבה יותר, ולא רק על פני השטח. נראה לי זה דבר חשוב ביותר, אבל אם אני צריך להסביר לעצמי מה לדעתי עומד מאחורי הגל הזה של הרטרו, החזרה אל הפיוט, וגם הפיוט המזרחי, אני חושב שיש לי תשובה אולי קצת פרובוקטיבית, אולי קצת תעורר אי הסכמה, אבל לפניה דקה אחת לטובת ליאור אלמליך, בפיוט בשם ידידי השכחת. המילים הם ידידי השכחת חנותך בבית שדל דקה. Yeah.
לקשור, אני מצטער, זה פשע מה שאני עושה. בכל מקום גם פה, להתחיל ללמוד מי זה ידידי, מה העניין של חנותך בבן שדאי וכולי, אתה יכול לשיר את השיר, אתה לא מבין אותו, דעתי יש פה קצת קצף על פני המים. אבל אם אני חוזר לשאלה העיקרית, בדקות שנותרו לי, מה עומד מאחורי הגל הגדול הזה? כן, זה חלק מהחזרה אל המקורות, התעוררות, התחדשות יהודית. אבל נדמה לי שיש פה עוד שתי נקודות שאני רוצה להצטרף. אחת, זה אולי איזה מין תגובה למגמות שהרבה זמן כמעט לא דיברו עליהם, כולם מודעים להם, של ההדחקה, של הזמר המזרחי, של הזמר הדתי אל נישות. הייתה פינת הזמר המזרחי, פסטיבל הזמר המזרחי, פסטיבל הזמר הדתי, וההדחקה הזאת כנראה לא הייתה דבר שגוי, דבר לא ראוי, וכאן פתאום נמצא הדרך לפרוץ את המסגרות האלה ואת אותה הדחקה, ולכן רוב הפייטנים שדיברנו להם מפייטנים שבאים מן הרקע של המזרח, גם היצירות שמלחינים וגם דרכי הביצוע וכיוצא בזה, ויש פה כנראה תיקון של שיבוש גדול שנעשה בדור הקודם, וצריך היה לתקנו וטוב שתקנו אותו, אבל ייתכן שיש פה עוד תגובה לשני דברים אחרים. ופה אני חלקתי אתמול עם מיכה שיטרית ולא הסכים איתי. לדעתי יש פה גם תגובה, אולי לא מודעת, לזמר המזרחי הקליל. זה שהוא מאוד פופולרי, אבל אם אתה מתחיל לקרוא, אתה תורא שהמילותיו רדודות עד לאימה, והחריזה היא הדבר המרכזי, ושאתה גומר את השיר, אתה נשאר עם המגינה, והמילים נעלמות וכו', ואני לא נוקב בשמות של זמרים, כי כבודם מקום המונח, אבל נדמה לי שבחזרה אל המקורות, הטובים, היפים, השורשיים, אל חיקה הבטוח והטוב של המסורת, יש איזה מין תגובת נגד, לא רק זמרים כגון אלה, או שירים כגון אלה, יכולים אנו לייצר, אלא גם ראו מה יש לנו, מה אוצרות הרוח הנפלאים, שעליהם כבר דיברה חביבה לפניי, וניתן להביאם. ואולי גם בהמשך למה ששמעתי אתמול כאן, איזה מין תגובה למגמות פוסט-מודרניות. חזרה לחפש איזה קאנון. לא הכל אפשר, לא הכל ראוי. צריך לחזור אל הדברים הטובים, אל הדברים הראויים, אל הדברים החשובים ביותר. ונדמה לי שהחזרה אל יצירות יהודה הלוי למשל, או שבזי, בתימן ברגע זה, זה מעין שאיפה, תחושה של בכל זאת צריך לחזור, כמו שאמר הרב בני, קודם כל הדברים הקלאסיים, בוא נחזור למשנה, בוא נחזור לתלמוד, לסידור התפילה, וגם אל הפיוט הקדום והעתיק שטעמו לא נמר, מזה מאות שנים. אם זו הסיבה של התחייה הגדולה הזאת, היינו באמת רצון לחזור לקאנון, ורצון לחזור לטקסטים בעלי משמעות, צריך ללמוד אותם, וזה תפקידם של מלמדים ושל יוצרים ושל מסגרות חינוך למיניהם, ובמקרה כזה אני מאמין שלא טרנד לפנינו, אלא דבר שחוסנו לאורך ימים, ואני מקווה שכאשר יורשי קרן עדי יעשו בעוד כ-100 שנה את עד כאן ומכאן של 2200 או משהו, אם לא יגמר העולם ב-21 לדצמבר כידוע לכם, אולי יזכרו הדברים שלנו כאן ונבדוק באיזה מידה אמרנו מה שאמרנו לגבי המכאן ואף צדקנו בכך. תודה רבה.